את מכונת התפירה. מכונת התפירה מושכלת מימין לשמאל, כל מכונת תפירה. המכונה שלי ספציפית היא מכונה של ג'נומה. יש מכונות שמעמד החוט הוא חיצוני והחוט עומד בצורה כזו. אצלי במכונה מעמד החוט הוא פנימי ושוכב. מוציאים את המעצור, מניחים את החוט, סוגרים עם המעצור. נותנים לחוט מעט חופשיות. המעצור כדי שהחוט לא יחליק בזמן התפירה. כמו שאמרתי, ההשחלה מתבצעת מימין לשמאל. מאחורי הברזל הולכים עם המסילות למטה, שוב למעלה, מסביב לברזל העליון. אם לא רואים את הברזל העליון, ניתן לסובב את הגלגל אחורה וקדימה כדי לחשוף אותו. יורדים בחזרה. יש כאן ברזל נוסף. נשים את החוט מאחוריו. ברזל קטן נוסף מעל המחט. אם אין לכם משחיל אוטומטי, משחילים מקדימה לאחורה. יש מכונות, לרוב תעשייתיות, שהשחלה מתבצעת משמאל לימין. אם יש לכם משחיל אוטומטי, להוריד את המשחיל, לשים את החוט מתחת לברזל השמאלי, מתחת לברזל הימני, ולהרים בעדינות, לתפוס את החוט מאחורה ולמשוך. מכונת תפירה דורשת שתי חוטים, חוט אחד עליון וחוט אחד תחתון. אני פותחת את החלק התחתון, כבר סללתי חוט בסליל, החוט מגיע מצד שמאל לימין, מניחה אותו בתוך הבית. יש לי כאן חריץ קטן, מושכת לכיוון שמאל את החוט. עכשיו נרים את החוט למעלה, ששתי החוטים יהיו מתחת לרגל באותו המקום. מחזיקים את החוט העליון עם יד שמאל. יד ימין מסובבת את גלגל המכונה, המחט יורדת ועולה. כאשר המחט עולה, אפשר למשוך מעט את החוט העליון, ואפשר לראות את החוט התחתון. מושכים אותו, מניחים את שתי החוטים מתחת לרגל לאחור. סוגרים. לפני שמתחילים לתפור, צריכים לשים חוט בתוך הסליל שלנו. אני מניחה את הסליל במעמד, בכל מכונה המיקום מעט שונה. שמה את החוט במקומו. יש מכונות שהחוט הוא עומד, המיקום מעט שונה, אך זה אותו עיקרון. מהחוט לברזלים ולמיקומים שיש לכיוון הסליל. לוקחת מעט חוט, מסובבת מאחורי הסליל לקדימה. מזיזים את הברזל עם הסליל ימינה. יש כאלה זה לאחורה, יש כאלה לקדימה. תסתכלו לאן שלכם זז. ופשוט לוחצים על רגל המכונה ומתחילים לסלול. אפשר להפסיק כשהסליל כמעט מלא, או שאפשר לתת לו להגיע עד הסוף, ויש כאן מעצור קטן שיקפיץ את הסליל.
אני לא צריכה עד הסוף, אני מזיזה בחזרה, קוצצת את החוט עם הקוצץ שלי. עכשיו אפשר להשחיל את המכונה ולתפור. בהצלחה.